זכיתם בלוטו, הדוד מאמריקה הביא לכם צ'ק פתוח, מכרתם את חברת הסטארט-אפ שלכם. הגיע הזמן לקנות אוטו ואתם בבעיה. מבולבלים. אנחנו נעזור לכם. הבייבי SLR לא רק נראה טוב, היא בבסיסה עדיין רודסטר מענה ומתנהגת למדי. לאלו מתווספים היוקרה והגימור המתבקשים ממכונית מתוצרת מרצדס. היא אולי לא הכי חדה בסביבה, אבל מחפרת על זה בתחומים אחרים. הגרסה הסגורה של הבוקסטר היא לא סתם גרסה סגורה של הבוקסטר. זו אחת ממכוניות הספורט הטובות בישראל כיום, נקודה. חבילת ביצועים והתנהגות שמותירה את השאר הרחק מאחור, וכמובן עם השם הנכון. ללא ספק, טוענת רצינית לכתר המכונית העפה בישראל. טונות של סטייל מסוגנן מבחוץ וכמובן מבפנים. המנוע משקר בצלילו ובעוצמה. מכונית GT אמיתית. בכל המחפשים סטייל של מכונית פתוחה וקלאסה של קופה מעוצבת, בשבילם יש את ה-C70. למרות נחיתות בכל הקשור להנאה מנהיגה, היא נהנית ממנוע T5 המוצלח של וולבו. מה לא נאמר על הרודסטר הפורה בעלת אחד המנועים המשוגעים ביותר שמחוברים לארבעה גלגלים. כמעט עשור היא איתנו, ועדיין מענה לנהיגה בצורה קיצונית. אותה קיצוניות אגב, הופכת אותה ללא מתאימה לכל אחד. היא כבר לא חדה כמו הקודמות, אבל לצד הכבדות נוספו לא מעט סוסים ורשימה ארוכה של מערכות טכנולוגיות שידאגו לכם בזמן שתעשו את השטויות. ראינו את כל המכוניות וסיפרנו לכם מה כל אחת עושה ואיך היא עושה את זה. עכשיו נשאר לכם בעצם רק לבחור את מי אתם רוצים, את הגרזנית, המשוגעת, הסטייליסטית, המפוארת, המפנקת. והעניין הזה של הצ'ק בסוכנות, רק שכחתי. לא משנה מה יקרה, אל תספרו על זה לחברים שלכם, כי הם פשוט... שיט.